היי נשים, מה קורה? זה שוב פעם, אני מיכאל. וואלה, יעל, אחות של מיכל, עוזרת לי לצלם עכשיו. תודה, אהובה שלי. איזה יפה, וואו. היום אני אעשה לכם סרטון מגניב לפורים. וואלה, מיכל אמרה לי, מיכאל, שמע, אני נותנת לך יד חופשית. היום אתה צלם סרטון לפורים. כי אני לא טובה בזה, אבל אתה... אם אתם רוצים להתחפש אליי, ככה אני אלמד אתכם. כובע גרב מגניב, וואלה, לא משנה מה רשום עליו. ציירו איזה זקן, משהו, אנא ערף, לא יודע. ככה גבות חומות יפות, ככה מסודרות כמו וואו. ואם יש לכם איזה פלולה, לא פלולה, נקודת חן, למה זה יפה? אז אני לובש פה, יאללה, את יכולה טיפה להוריד שם, תודה חיים. אני לובש חולצה, אני תיכוניסט, מי שלא יודע, אני בכיתה י"ב, עלה י"ב שליטה, אימפריה, י"ב 2 שליטה, אין עלינו. וואלה, אני משחק כדורגל, תראו את המכנסיים שלי. רואים, אה? איזה יפות הם. ואם אתם יכולים גם לשים איזה נעלי ספורט מגניבות. וואלה, יש לי, עכשיו אני בבית, אני על המיטה שלה. אז אני שם גרביים. יש להם ריח מאוד מסריח, וואלה, אני חייב להתקנח. קיצור, כפר החיים שלי, שבי בשקט. אז היום אני אראה לכם תחפושות. יש לנו את אשלי בקסמן בקשי, חברת ילדות, וואלה, מכיר אותה הרבה זמן, שהולך לנשיקות, לתינוקות שלה. יש לנו בילבי, שמילבי, וואלה, אחות יקרה. יש לנו את מירנדה סינס, וואלה, אני מכיר אותה מאז שהייתה בת אפס, בבטן של אמא שלה. אוקיי, אני מקווה שתהנו מהסרטון, אחים יקרים שלי, בואו נתחיל, ו... היי גייז, ותודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני אראה לכם את הלוק איפור לא זה שעליי, עליו כבר עשיתי מדריך, ואם תרצו לראות אותו, יש לי קישור בקופסת מידע למטה. היום אני אראה לכם את הלוק אייליינר שחור ואודם אדום. אז אם אתם רוצים לצפות, פשוט תמשיכו לצפות בסרטון. אוי, שכחתי לעשות ולוג. היי גייז, אז היום אני בעצם עושה לכם סרטון חדש לערוץ. כן, אני מקווה שתהנו ממנו, כי אני כל כך אוהבת את המדריך שאני עומדת להראות לכם. ואם אתם רוצים שאשלי בקסמן בקשי תראה שיש לה תחפושת לפורים, אז תשלחו לה את הסרטון הזה, זה יכול להיות ממש מגניב. אני ממש אוהבת את האודם הזה, הוא משנל. אני רק אעשה טאצ'אפ. אני חושבת שזה יהיה בפספוסים. יש לי המלצה גם מדרגסטור, שזה בעצם הברונזר הזה מאסנס, שהוא בצבע... חום בעיר, אני כבר אראה לכם אותו על הלחיים. מהמם, מהמם, מהמם. כדי להתחפש לאשלי, כל מה שצריך זה חולצה יפה, מכנסי פיג'מה כמו כל יוטיוברית, נעלי בית או אגז כמו שאשלי אוהבת, כרית בבטן שתראו בהיריון, איפור מושקע, פאה בלונדינית ומצלמת ולוגים ביד. בקיצור, שיהיה לכם אחלה יום, אני אוהבת אתכם ושיהיה לכם יום נפלא. Love you guys, ביי ביי. היי חברים, אני בילבי. לא, אני לא בילבי. כדי להיות בילבי, ציירו נמשים על הלחיים, תלבשו גרביונים או גרביים צבעוניים, תלבשו פאה ג'ינג'ית או שתעשו לעצמכם שתי צמות. תראו את הנעליים שלי. כמעט נפלתי, כמעט, לא באמת נפלתי. תלבשו חולצה אדומה, מעל זה גופייה כחולה, שורטס כחולים ונעלי אולסטאר. ועכשיו בואו נעבור למירנדה סינס. What are you looking at? Stop looking. I'm so pretty. Look at my hair.
and my pants and my shirt. I have a Mickey Mouse. לא, פשוט לא טובה בזה. כדי להתחפש למירנדה סינגס, כל מה שצריך זה אודם אדום, סיכות בשני הצדדים בשיער, חולצת פסים מכופתרת בהירה, מכנסיים אדומים מעל הבטן ונעלי בית. טוב, אני מקווה שנהנתם מהסרטון, אחים שלי. ניפגש בסרטון הבא. יום נפלא שיהיה לכם, וואלה. מיכל, אני רוצה לעשות סלפי, את באה? רגע, איך אני מתפקס את זה? וואלה, לא מבין בזה. את לא רוצה להסתכל?